Замечательно. По какому поводу сегодня здесь? День рождения. Опа, мазаль тов. Спасибо. А что вам есть пожелать ему на день рождения? הפרוק. שיתגשמו את כל החלומות ביחד. אמן, אמן. רוצה להגיד משהו ליום הולדת? לא. אתה רוצה להגיד משהו להם או לצופים בבית? תודה רבה למשפחה האהובה, שסוף סוף אחרי שנים רבות הם הסכימו ונתנו לי מתנה מה שאני רציתי. יפה, יפה. תודה. מאוד מאוד מעריך. שימו לך את החלום. או שהגשימו להם את החלום, לזרוק את אבא מהמטוס יכול להיות חלום. טוב, תהנה מלא, שמור החיוך, שיהיה לך מלא מזל טוב, ונתראה בשמיים. Увидимся в самолете. ביי. מה העניינים? זה רות. אוי, סליחה. יפה, как дела? Отлично. כל הכבוד. סוף הדרך. נו, אנטולי. מה אתה מספר? פנטסטי, פשוט יוצא מן הכלל. איפה הייתי לפני? יאללה. הנה, סוף סוף הגשימו לך את החלום. תודה רבה שצנחת איתנו בפרדייס. תודה. נתראה פעם הבאה. תודה רבה.